So everybody is ready, please? Yes. Okay. Now we will sing it together. But don't blow the candles. No, talk about us. Sure. Okay, everybody, please, let's join us. Everybody can sing the melodies and can sing the blessing together. Baruch atah Eloheinu melech haolam asher hitzyanu b'mitzvotav v'tzivanu le'adikneh she'elchanukah. Second blessing. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asah nisim la'avoteinu bayamim ahem b'zman hazeh. Last night we had the third blessing. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'ehyanu ve'kiyemanu ve'hiyanu l'zman hazeh. Amen. Hallelu anahu madlikim al hanisim ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה על ידי כהניך הקדושים לכל שמונת ימי חנוכה הנורות הללו קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות לשמך על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. ארון ממך, אדוני, גדידי תעלי, לא שימח תואי בעלי. אדוני, אלוהי, שיבעתי לך בדברייני. אדוני, העלית מן שעון נפשי. חייתני מיהודי בו, זמרו לאדוני חסידיו. והודו לזכר קודשו, כרגע בעבור חיים ברצונו. הערב ילמחי ולבוקר עינה, ואני אמרתי בשבי בא לאמות לעולם. אדוני, כרצונך, אמרת לראש, עד הפניך הייתי נפעל אליך, אדוני, קרב אל אדוני, חנן. מפצע בדמי בריתי שחת ירדך אפר יגיד למיתך השמה אדוני וחונה לי אדוני אליה עוזר לי עברת מן פחות מידע נתנך למען זה לך הכבוד ולא ידום אדוני אלוהי לעולם חודדה. מה עושו ישועתי לך נרשע downstairs to the social hall to enjoy a very delicious meal, a very beautiful one.